בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. והפעם, האם המדיום הוא המסר, ועד כמה המדיום משפיע על האידיאולוגיה? דוקטור גל יאבץ, מהמחלקה למדעי המידע, חקר את האופן שבו פוליטיקאים עושים שימוש ברשתות החברתיות. שלום וברוכים הבאים לבר דעת, פוליטיקאים ורשתות חברתיות. נשמע כמו שילוב שאי אפשר להפריד. האם זה נכון? האם הפוליטיקאים מציגים דמות שונה באמצעות עמודים שונים ברשתות החברתיות? דוקטור גל יאבץ מהמחלקה למדעי המידע חקר את האופן בו פוליטיקאים בכלל, ובנימין נתניהו בפרט, עושים שימוש ברשתות חברתיות. היי גל. היי שי, מה נשמע? בסדר גמור. מה הקשר בין פוליטיקאים לרשתות חברתיות? שאלה טובה. כמו שאני רואה את זה, אני רואה שכמעט כל ספר, כמעט כל טור, כל כתבה פוליטית שראינו שהתפרסמו כך במהלך שנת 2020 וסיכמו את העשור הסוער הקודם, שחשבנו שהוא היה סוער, mm -hmm. עדיין לא ראינו כלום, אנחנו ראינו בו מחנה משותף ברור. כמעט כל פרשן או פרשנית סימנו וצבעו את העשור הזה בפוליטיקה בתור עשור הרשתות החברתיות, מאוד אהבו להגיד את זה. ולא בכדי. זהו עשור שאנחנו צריכים להיזכר, אמנם זו היסטוריה ארוכה כבר, אבל הוא נפתח באירועי האביב הערבי, כמו שקראו לזה אז, שהחלו ברשתות החברתיות, והוא המשיך עד הבחירות הדיגיטליות ביותר שאי פעם חווינו בעולם של הבחירות, שזה הנשיאות לארה״ב 2020. ולבסוף הסתיים כשנכבד בקרקע המציאות, או יותר נכון, בפרקט של גבעת הקפיטול, באירועים שקדמו להשבעתו של נשיא ביידן, והחלו גם כן, איך לא, ברשתות החברתיות. זהו עשור שבמהלכו... פייסבוק המליכה את אובמה, טוויטר, את טראמפ, אבל הם גם לקחו ממנו את הגישה. זהו עשור שבו ממליכי המלכים האמיתיים בכלל יושבים בפלו אלטו. ככל שאנחנו מתקדמים עם רוח התקופה, כך אנחנו נחשפים לעוד צדדים ועוד רבדים בחייהם האישיים של המועמדים הפוליטיים שבכלל מבקשים לייצג אותנו. מה הנהיה אותך לחקור את התחום הזה? אוקיי, okay, זו שאלה מצוינת, כי אני חושב שזה ככה קצת מתקשר גם לפרק הקודם ככה שיצא לנו גם לעשות. אני במחקר הקודם, בעצם בפרויקט, ה... בפרויקט של הדוקטורט, mm -hmm. חקרתי איך למעשה גופי ממשלה בישראל משתמשים ופועלים ברשתות החברתיות. עכשיו, המחקר בדק 46 גופים ממשלתיים אוטונומיים מבוקרים. עכשיו, עסקתי באותו זמן במחקר, בתוכן, בשיעורי מעורבות, באינגייג'מנט, בתגובות פחות. במספרים של כמה פוסטים הם מייצרים והכל, זה פחות עניין אותי. Mm -hmm. כשעשיתי לזה אה, סגירה, וככה כבר סיימתי את המחקר הזה, היה כמעט שנה אחרי, ראיתי איזשהו נתון מאוד מוזר. בתוך ש... כל הנתונים בתוך... האינסופיים שאספת. נכון, מדובר על דאטאבייס די גדול ודי ראשוני של למעלה מ-6,000 פוסטים של כל הגופים האלה, של אותם 46 גופים. Mm -hmm. עכשיו, כשאני מסתכל על הדברים האלו, אני רואה שיש איזשה... איזשהו נתון מאוד מעניין, שכמעט 18%, 17.5% מכל התוכן הזה, מגיע מעמוד אחד בודד. וכשאני מסתכל ואני רואה את שם העמוד, אני רואה שזה ראש ממשלת ישראל. עכשיו, אותי אישית זה הפתיע. למה זה הפתיע? כי כש... באותו זמן, כמובן, ראש הממשלה היה בנימין נתניהו, וכשאנחנו מדברים על בנימין נתניהו ברשתות החברתיות, אנחנו חושבים על עמוד הפייסבוק של... בנימין נתניהו. בדיוק, בנימין נתניהו, ביבי. עמוד הגדול המהולל עם שניים וחצי מיליון עוקבים ברחבי העולם. ופתאום אני רואה איזשהו עמוד קטן, מינורי יחסית, 140 אלף עוקבים בסך הכל, ומעניין אותי להבין, רגע, יכול להיות שהם מדברים באותה שפה, הם מעבירים את אותם מסרים, ומשם בעצם יצאנו לבדוק את זה. למה קם עמוד רשמי ברשתות חברתיות? מתוקף איזו סמכות? למה צריך דבר כזה? נכון, זו שאלה מצוינת. אני חושב שקודם כל, הדבר הזה ככה כמובן מתחיל עם נשיא ארה״ב ישב ברק אובמה, שהיה לו ככה קמפיין נשיאותי מאוד דיגיטלי, מאוד נוחח ברשתות החברתיות. וברגע שכשהוא נכנס לתפקיד, אז ככה גם נפתח איזשהו עמוד רשמי שנקרא פוטוס בעצם, President of the United States, שמוכר לכולם. וכמובן חשבון לבית הלבן וכולי וכולי. הדבר הזה כמובן מחלחל ועובר כמעט לכל יתר הממשלות בעולם. Mm -hmm. וכמובן גם בישראל נפתח עמוד כזה, עמוד רשמי. עכשיו, הדבר הזה, ברגע שכשהוא פתחו אותו וחשבו עליו, לא כל כך גם חשבו ותכננו מה יהיה ברגע שלדוגמה של, הנשיא או ראש הממשלה מתחלף, כי בעצם הדבר הזה אמור ללכת ביחד איתם, זה משהו שעובר אליהם בירושה. זה כל כך חדש, הרשתות החברתיות שבכלל לא חשבו מבחינה המבנית, איך מתאימים את זה להחלפת הקדנציות. בדיוק, איך בעצם מוסיפים את זה? זאת אומרת, אתה מקבל לשכה חדשה, אתה מקבל אה, אה, רכב שרד חדש, אתה מקבל נהג, אבל רגע, מה לגבי גם הנכסים הדיגיטליים לצורך העניין? אז טראמפ קיבל את, ה, את החשבון הזה מאובמה בירושה והוא הושבן לנשיאות כבר ב-20 בינואר 2017 יום למחרת ב-21 בינואר 2017 הודיע דובר הבית הלבן כי מעכשיו טראמפ הולך להשתמש גם בחשבון האישי שלו שנקרא דיוויל דונלד טראמפ וגם בחשבון הרשמי זה שהוא מקבל מאובמה אבל מבחינתו זו אותה קטגוריה זאת אומרת הוא הולך להשתמש בציטוט. talk to the people, מבחינתו זה הולך להיות אותו כלי, הוא פשוט הולך להדהד את אותם מסרים, לא הולכים להיות הבדלים. ממש אותם הפוסטים שולים בו זמנית בשני בדיוק. הפרופילים השונים. בדיוק, משותפים כאן, משותפים כאן, הם, הם לא ראו לזה באמת איזשהו הבדל מבחינה לוגית, תקשורתית. עכשיו, יש גם דוגמאות אחרות, הפוכות אולי וקצת שונות אם תרצי. למשל, ג'סטין טרודו, ראש ממשלת קנדה, לא, אין לו איזשהו עמוד רשמי משלו, הוא פעיל בחשבון. שפועל תחת שמו, ששם הוא באמת מהדהד מסרים שהוא באמת, פוליטיים שהוא נבחר בהם, מסרים מאוד ליברליים, מקדמי שוויון בין נשים לגברים וכולי. סקוט מוריסון, ראש ממשלת אוסטרליה, כנ"ל, וגם קאנצלרית גרמניה, גרמניה אנגלה מרקל, בזמנו, ככה באמת לא פעלה עם איזשהו חשבון נוסף. מה בחנת במסגרת המחקר הישראלי? כן, אז חשוב להגיד, המחקר שלנו, הקונטקסט שלו, זה שהוא התחיל לאחר פירוק הכנסת העשרים, זה כבר די הרבה די מערכות מזמן, בחירות. די כן. כן. כבר עברנו אי e אלו מערכות בחירות מאז. והוא מתחיל באמת בתחילת שנת 2019, והוא עוקב אחרי שנה שלמה שכללה שתי מערכות בחירות. Mm -hmm. זו שבאפריל 2019, וזו שבספטמבר 2019. אז במחקר למעשה דגמנו באמצעות תוכנות אוטומטיות לייצוא נתונים את כל התוכן משני עמודים. עמוד ראש הממשלת ישראל, mm -hmm. בזמנו עמד על פחות מ-150 אלף עוקבים, ואת עמוד בנימין נתניהו, העמוד המוכר עם קצת יותר משני מיליון עוקבים בזמנו, עדיין אחד עמודי פייסבוק הגדולים ביותר בישראל. בסך הכל בדקנו 1,484 פוסטים לאורך פרק זמן של קצת יותר משנה. שמע, כמות נתונים באמת מטורפת. כן, זה היה בהחלט נתונים שאנחנו גם בדקנו באופן אה, אה, גם סטטיסטי, גם באמצעות של כלים סטטיסטיים, גם באמצעות של כלים של למידת מכונה, אבל הדבר הטריקי ביותר היה לנסות לעשות סיווג בצורה ידנית. זאת אומרת, לקודד ולהשתמש, אני ועוד צוות אה, של שתי חוקרות שהתלוו אליי, וככה לעבור באמת ולהבין איך אנחנו תופסים, או איך אנחנו רואים באמת שימוש בשפה. פורמלית או לא פורמלית וכולי. אז מה מצאתם במסגרת הסיווג של שפה פורמלית או שפה לא פורמלית? אז eh, בגדול מצאנו ש-99% מבין הפוסטים בעמוד ראש הממשלה מנוסחים בשפה פורמלית, לרוב בגוף שלישי. לדוגמה, ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו, הגיע לביקור ביחד עם רעייתו. זאת אומרת, זו שפה מאוד פורמלית, נכון, ממלכתית, זה קצת קומוניקט של, של, של דובר, של, של, של איש יחסי ציבור. לעומת זאת, בעמוד הפרטי רק 70% מבין התוכן מנוסח בשפה פורמלית ורשמית. מה שזה אומר ששליש מבין כל התכנים הם אמצעים שהם שפה לא פורמלית, שהם אמצעים רטוריים יומיומיים. זאת אומרת, ז'רגון, קיצורים עממיים וכמובן הרבה סלנג, כמו שנתניהו מאוד אוהב. דברו דוגרי, תכלס, מגניב. ועוד ועוד ועוד. אתה חושב שהיחס הזה הוא יחס גדול, אה, זה הרבה פוסטים שהם לא פורמליים באופן יחסי, כי לדוגמה, מה שתיארת בנוגע לטראמפ, שמבחינתו זה היינו הך מה שהוא מעביר בעמוד האישי שלו, או בעמוד אה, הרשמי של אה, נשיא ארצות הברית, ופה באמת יש את החלוקה הזאת, ואתה אומר ש-70% כן היו פורמליים כן. בעמוד האישי של ביבי, זה לא נשמע מעט. לא, זה לא נשמע מעט, וחשוב להגיד גם שזה, אה, זה גם, הוא הפך להיות... אה, הרשה לעצמו להיות יותר פחות ופחות פורמלי עם הזמן, אה, בדומה למנהיגים אחרים בעולם. אה, המנחה שלי בדוקטורט, פרופסור נועה רוני, אה, היא ערכה מחקר די דומה על טוויטר, mm -hmm. לפני עשור, ב-2011 לדעתי, mm -hmm. אה, שישבה בין נתניהו, ראש ממשלת בריטניה דאז, ואובמה. ונתניהו מכולם היה, שימש, שימש בשפה במילים הכי פורמליות ביותר. ואנחנו רואים ככה לאט לאט... את ש... המגמה. את המגמה, בדיוק. המגמה מתחילה להיות יותר אה, אה, עם הפנים ובשפה קצת יותר נגישה, בשפה קצת יותר עממית. היו קטגוריות תוכן מסוימות שאתה יכול להגיד שניתן לסווג את הפוסטים של נתניהו לפיהן? כן, בהחלט. אנחנו למעשה, מתוך הדבר הזה, מתוך הדאטה-בייס הזה, אנחנו זיהינו שיש אה, 11 קטגוריות תוכן שחזרו. בשני העמודים ביחד. אז לא כל הקטגוריות חזרו בשכיחות מאוד גבוהה. Okay. אוקיי. אפשר באמת אולי לדון ככה טיפה להתעכב קצת יותר על, על, על הקטגוריות שבאמת הופיעו בתדירות קצת יותר גבוהה מאחרות. לדוגמה? מידע פוליטי. קודם כל צריך רגע להבין את, ה את ההקשר ל ל לעניין הזה. מעל לכל הנתונים עומדת החלטת השופט הנדל משנת 2019 בעניין איסור על תעמולת בחירות במימון כספי גוף מבוקר בכל הקשור לפרסומים שמופצים על ידי משרדי הממשלה. ובתרגום לעברית זה היה למעשה הזרה של השופט הנדל כנגד הליכוד על בגין שימוש בעמוד הפייסבוק ראש ממשלת ישראל לצורכי תעמולת, תעמולה פוליטית. שזה ממש מה שאנחנו מכירים בגופים. מסחרים, לדוגמה קוקה קולה, שקוקה קולה משלמת איזשהו סכום לפייסבוק שתריץ ותפמפם במרכאות את הפוסטים יותר מאשר עמודים אחרים. נכון, אבל זה לא רק בעניין של, של פרסום ממומן, אלא זה גם בעניין של, של התכנים. כן. זאת אומרת, למשל, אנחנו ראינו את זה עכשיו בבחירות האחרונות לרשויות המקומיות, כשלמשל היה כל פעם אה, ועדת הבחירות המרכזית, את הייתה צריכה להזהיר מועמדים. שהם כבר, למשל, מכהנים בתור ראשי, ראשי עיריות, לא להשתמש בחשבון של העירייה כדי להאדיר את שמם. או לא להשתמש בזה כדי להגיד, אוקיי, תראו מה ראש העיר עשה לפארק שלכם בזמן כך וכך. זה נשמענו... על פניו מאוד מובן מאליו איפה לשים את הגבול, אבל ברגע האמת מאוד קשה לנו להבחין בזה. נכון, נכון. אבל מה שכן, אנחנו כן רואים שאנשי נתניהו שמרו על הבדלה מאוד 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 ברורה בעניין הזה. בסך הכל, אחוז בודד מכל התכנים שעלו בעמוד הרשמי שלו עסקו במידע פוליטי, וגם אז הם היו מאוד מאוד לקונים. למשל, זהו יום נהדר לדמוקרטיה, צאו להצביע, צאו לנצל את זכותכם הדמוקרטית. אני ורעייתי שרה יצאנו להצביע השכם בבוקר וכולי. אז זה היה באמת מאוד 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 אה, אה, בזעיר פין. לעומת זאת, mm -hmm. נגיד למשל אותו פוסט שדיברנו עליו של אותו יום נהדר, רצו להצביע, שעלה באפריל 2019, באותו יום, באותה שעה בדיוק, עולה בעמוד הפייסבוק שנקרא בנימין נתניהו, גנץ הוא שמאל חלש. ששם למעשה זה היה המקום הסביבה להעלות בה את כל התכנים האלו שעוסקים באמת במידע פוליטי. היו קטגוריות נוספות? כן, אני חושב שיש עוד קטגוריות שבאמת היה ביניהן גם כן הבדלים מאוד מהותיים. למשל, אה, קטגוריה של עיסוק ביריבים פוליטיים או בגופי תקשורת. Mm -hmm. זה למעשה שתי קטגוריות נוספות ששתיהן לא הופיעו בכלל בעמוד הפייסבוק הרשמי, זאת אומרת אנשי ראש, ראש הממשלה, לא אנשיו של נגיד בנימין נתניהו, אם יש הבדל בין הצוותים, לא עסקו בכלל בנושאים האלו. אז הנושאים האלה באמת חזרו והופיעו כל הזמן בעמוד הפרטי, בעמוד האישי. איך סיווגתם את הקטגוריה הזאת? מה היו הביטויים שלפיהם ידעתם להגיד? פה מדובר על פוסט שמתעסק ביריבים פוליטיים. קודם כל, כאמור, באמת זה היה שימוש גם של uh, uh, שילוב של מיקסט מתוד, גם שילוב של כלים סטטיסטיים, אבל גם בכלים איכותניים של uh, בדיקה uh, ידנית. Mm -hmm. פה בעניין של היריבים פוליטיים והגופי תקשורת, אני מודה שנתניהו ואנשיו עשו לנו uh, עבודה די קלה. אוקיי. Okay. מכיוון שאנחנו ראינו רטוריקה שחזרה על עצמה בצורה כמעט גורפת. עכשיו, זה לא רק אנחנו אמרנו, זה גם מגיע מהספרות. אנחנו התבססנו בין היתר על מודל של פרופסור ניקול ארנסט, שהיא והעמיתים שלה כבר פרסמו ב-2018 את קבוצת מחקר ככה גדולה, הם עקבו אחרי למעלה מ-100 מועמדים פוליטיים בשש מדינות שונות. היה שם צרפת ואיטליה, גרמניה, ואני חושב שגם ארה״ב ו... ועוד כמה מדינות נוספות. באמצעות המחקר שלהם הם הצליחו למפות שלוש אסטרטגיות רטוריות, פופוליסטיות, ששכיחות במיוחד בשנים האחרונות. הן על ידי מועמדים מהשמאל והן על ידי מועמדים מהימין, חשוב להגיד כן, אין קשר פוליטי, זה פשוט באמת שיטה של פוליטיקאים. בדיוק, ממש, אי אפשר גם לראות, גם אי אפשר להגיד, לשים את האצבע, להגיד שזה יותר שכיח בשמאל או יותר שכיח בימין, אנחנו רואים, כאן ולכאן השימושים האלה באמת חוזרים ומציגים בהתאם לאג'נדה הפוליטית של אותו מועמד או אותה מפלגה. מה היו שלוש האסטרטגיות הללו? כן, אז באמצעות המחקר הם הצליחו באמת למפות את אותן שלוש אסטרטגיות שבעברית זה מתרגם לאנחנו נגדם, אבל אני חושב שזה לא מספיק מדויק, כי הביטוי עצמו מכיל בתוכו את ההבחנה הגורפת הזאת. זה יותר נכון, זה אנחנו נגד נקודתיים הם. זאת אומרת, יש אותנו ויש אותם. כן. Okay. אז הדבר הזה גם מופיע הרבה אצל נתניהו, במקרה הזה ההם, הקבוצה השנייה, הייתה השמאל. עכשיו, ב-2015 במקרה הזה זה היה אזרחים הערבים וראינו באמת שההם כל הזמן באמת חזר על עצמו בפוסטים של הם לא יחליטו, הם לא יקבלו את זה, הם הקבוצה הזאת, אנחנו צריכים להשפיע, אנחנו צריכים לשנות. אותה אמירה של הערבים נוהרים לקלפיות באמצעות אוטובוסים, נכון? כן, שאני חושב שזה באמת, זה לא היה בהכרח הוא אמר נוהרים לקלפיות, היה שם איזושהי אמירה מעט שונה, באמת עם אותם הרכב מילים דומה. הקטגוריה השנייה שחזרה על עצמה זה קטגוריה רטורית של אנטי אליטות זאת אומרת יציאת אה, ככה מאוד אה, מאוד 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 בוטות כנגד אנשי משפט אנשי תקשורת עיתונאים אנשי אקדמיה זה משהו שחזר על עצמו בכל המקומות בעולם כמו שאמרנו שמאל וימין ואצל נתניהו זה בולט במיוחד התוכן שעולה כנגד אנשי תקשורת מסוימים הוא הצביע על כמה ספציפיים וחזר על זה בדיוק ממש ספציפיים אביעד גליקמן גיא פלג רביב דרוקר רביב דרוקר והקטגוריה השלישית. Uh, למעשה בקטגוריה השלישית מדובר על uh, השבת ריבונות. Mm -hmm. עכשיו, זה משהו שבאמת חזר על עצמו ואנחנו ראינו גם מועמדים, גם מהקצוות הכי קיצוניים של השמאל ושל הימין, אבל גם הרבה uh, מפלגות אמצע בעולם. Mm -hmm. ואצל נתניהו זה ממש בא לידי ביטוי, כאילו ממש טקסטבוק. אני נותן פה באמת איזשהו ציטוט ככה, דברים בשם אומרם, mm -hmm. ציטוט uh, של פוסט מהשלישי באפריל 2019. לפני הבחירות, לפני המערכת בחירות הראשונה שאנחנו בחנו. מצביעי הימין אחת לארבע שנים, יש לכם הזדמנות לתת תשובה מוחצת לפרשנים, לכתבים ולשדרני התעמולה של השמאל. אנחנו נחליט, העם יחליט, כי העם הוא הריבון, לא התקשורת. אז במקרה הזה באמת מדובר על השבה של ריבונות, כאמור זה באמת עשה לנו לפחות עבודה הרבה יותר קלה כדי לסווג את הדבר הזה. תיארת עכשיו שתי קטגוריות שהדיכוטומיה ביניהן, בין העמודים של בנימין נתניהו הפרטי וראש הממשלה הציבורי, שהיה אפשר לאפיין אותן. היו קטגוריות או היו נושאים שלא הופיעו אצל נתניהו האישיות הפרטית? אז זהו, אז באופן uh, מעניין, יש קטגוריות שממש ככה די נזנחו, שכמעט הוא לא עסק בהן בשני העמודים. אני חושב שדווקא הקטגוריות של סוגיות פנים, למשל, בריאות, רווחה, כלכלה, תרבות, דיור, הופיעו ביחד בתדירות של כשישה אחוזים בלבד מכל המדגם. Mm -hmm. עכשיו, חשוב רגע לסייג רגע להגיד משהו. מדובר על התקופה שהיא טרום קורונה. נכון. זאת אומרת, העניין של הבריאות, מערכת הבריאות הציבורית, מערכת הבריאות בישראל בכלל, זה משהו שלא קיבל כותרות ובולטות. בלי קשר. בלי קשר, אז כן, לצערנו לא זכה באמת לבולטות בצורה כזאת, מאז הקורונה כמובן המצב השתנה. אז זה באמת לא הופיע אצל נתניהו באופן, קיבל התעלמות שווה משני העמודים האלו. קטגוריה נוספת שבאמת לא זכתה לבולטות גבוהה, אם בכלל, ואפילו קיבלה ייצוג מאוד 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 זניח, mm -hmm. זה הנתונים של כלכלה. נתונים של פוסטים ותכנים שעוסקים בכלכלה. זאת אומרת, אנחנו רואים שכלכלה ותעסוקה קיבלו ביחד ייצוג זניח עד כמעט בלתי נראה של אחוז וחצי בעמוד הרשמי, ועוד אחוז וחצי בעמוד הממלכתי. עכשיו, זה מעניין רגע להיזכר שאנחנו מדברים על הנתונים הקונטקסט, האלו. מה הקונטקסט? מי זה ביבי? כן, כשלמעשה שנתניהו, שהוא חזר ככה אחרי שהוא כבר היה ראש ממשלה, המיתוג שלו היה מר כלכלה. וכמו שאנחנו רואים, מר כלכלה לא כל כך עסק, ופר... סליחה, אנחנו לא יודעים מה עסק, אבל לא פרסם לפחות ולא התייחס לכלכלה ברשתות החברתיות בכלל. למה זה משנה איך פוליטיקאים מזוהים במסגרת הרשתות החברתיות? זו שאלה טובה. אני, אני חושב שקודם כל, ברמה, ברמה האישית, שמשפיע על כל אזרח ואזרחית, אנחנו רואים ש... פוליטיקאים מדברים אלינו, מדברים איתנו, קודם כל דרך רשתות חברתיות. זאת אומרת, זה עובר את המסננת הזאת באמת של הרשתות החברתיות, עיתונאים, ואז באמת שזה מגיע לציבור הרחב, ככה נקבעים היום סדרי, סדרי יום. זאת אומרת, אנחנו פותחים את הכותרת בבוקר, את העיתון בבוקר. מה ש... אותו חבר כנסת אמר שבוע קודם, או זרק, צייץ באיזשהו משהו, הדבר הזה פותח מהדורות, הדבר הזה גם מכתיב לפעמים נושאים. אי אפשר להתעלם מזה יותר. אי אפשר להתעלם מזה. אבל ספציפית, אני חושב, לגבי העניין של הזהויות, זה חשוב באמת להבין מה הזהות שאותו מנהיג, או אותו מועמד, בוחר כשהוא מדבר איתנו. למשל, את פעילה ברשתות חברתיות? משתדלת uh, להימנע, אבל אין מה לעשות, זה גדול אין ממני. אין מה לעשות, אוקיי, okay, אז... יש הבדל בין איך שאנחנו, איך את מתנהלת למשל, ברשת חברתית מקצועית כמו לינקדין, נכון. או רשת חברתית שיותר מוקדשת לבילוי ופנאי כמו אינסטגרם, או פייסבוק שזה לפרסם למכירה אה, כיסאות נכון. לפינת האוכל. או בטוויטר, או בטוויטר, בדיוק. אז במקרה הזה אנחנו רואים כאן באמת שהזהות יכולה להשתנות וגם משתנה בהתאם לאופן שבו אנחנו מציגים את עצמנו. וברגע שאנחנו רואים שמדובר על חשבון ממלכתי, חשבון רשמי, אנחנו נותנים לו איזושהי הילה מסוימת, איזושהי דרך שבה אנחנו מזהים את הדבר הזה, את האישות הזאת שמדברת אלינו. ולכן אנחנו רואים שלא רק המדיום או הפלטפורמה חשובים, גם האופן שבו הם בוחרים להציג את המסר, המקור של שדרכו הם בוחרים לדבר אלינו, ולכן גם אנחנו צריכים לשאול מדוע... דווקא בזהות הזאת, מדוע דווקא תחת הכותרת הזו. יש מחקרי המשך בתחום, מה הלאה? זהו, זו שאלה טובה. ממש בימים אלו אנחנו עכשיו מסכמים את איסוף הממצאים של החצי שנה הראשונה לכהונתו של ראש ממשלת ישראל הנוכחי, נפתלי בנט. אנחנו בודקים בדיוק הולכים על פי המודל הקודם שעסקנו בו, אנחנו הולכים על פי העמוד הרשמי שלו, שאותו הוא קיבל כמובן בירושה, בירושה. מנתניהו, ואת העמוד הפרטי שלו, נפתלי בנט, שנפתח ב-2013. המחקר נערך בשיתוף ובהובלה של שני סטודנטים שלי, טל כהן וליאור זמיר, במסגרת סמינר בקורס מדיה חדשים במחלקה ללימודי, ללימודי מידע. ואנחנו רואים כבר ממצאים ראשוניים שם. דבר ראשון, אנחנו רואים שיש עיסוק רב ביחסי חוץ-ביטחון, ובעיקר בנושאי פנים, מה לעשות. בתקופה, רוח התקופה. רוח התקופה דורשת את זה, בוודאי. בעיקר מערכת הבריאות הציבורית, ועוד כמובן נושאים נוספים של תשתיות וכולי. בנוסף, אנחנו רואים שבנט מתחמק וכמעט לא מעלה שום עיסוק בנושא של מידע אישי. Mm -hmm. משהו שקיבל בולטות מאוד גבוהה אצל נתניהו. הפוסטים היחידים כמעט שיצא לנו לראות שם זה למשל... הבוקר ליוויתי את אמי להתחסן במנת הבוסטר, הבוקר לקחתי את ילדיי לקבל את החיסון, וזהו. גם כמעט... זה הסאבטקסט זה בעצם נושא הפנים בדיוק. של בריאות אל רקע מגפת הקורונה. בדיוק, הנושא האישי פה באמת לא מקבל בולטות, בטח ובטח בהשוואה לנתניהו. ולבסוף אנחנו רואים שיש עיסוק נמוך עד כמעט לא קיים בנושאים פוליטיים ובמידע פוליטי. אבל אנחנו כן אולי ניתן לו, אני חושב, ליהנות מהספק, מכיוון שהוא עדיין לא חווה מערכת בחירות, בחירות אחת. לגמרי. בסדר, אנחנו באמת נעקוב ונראה אה, מה המחקר הזה יעלה בהקשר של כל אחד מראשי הממשלות שיהיו, כי יש תחושה שבאמת כל אחד מהם אה, אה, יפתיע בדרכו. כמובן, כל עוד אה, הרשתות החברתיות הללו יהיו רלוונטיות, לך תדע מה יקרה בעתיד. לחלוטין. דוקטור גליה, וצרמן המון תודה. תודה רבה, שי. תודה שהאזנתם לבר דעת, אפליקציית הפודקאסטים של בר אילן. אנו מקווים שנהנתם, החכמתם ולמדתם משהו חדש. עוד הרבה פודקאסטים מעניינים מחכים לכם באפליקציה, אז המשיכו להאזין לנו. בר אילן, משפיעים על המחר היום. ערכה והפיקה, שי קלורט. תודה על ההאזנה.